שהייתה למיון, שישי בערב, כן. נהיה כבר שישי בערב. אמרו לה, רגע, אולי זה בכלל משהו נשים. נפנו אותך למיון נשים. מיון נשים, בדקות אותה מישהו, אמר להם, אין לך כלום. החזירו אותה, מפה לשם. בשבת קרקע. עברה ניתוח, רוצה את הפנדצית. יורד. יורד. קומה -4. שנייה. מה כואב לי להזמין את האוכל? ברור. זה קצת אוכל כשר ופחות טעים. אוי. אנחנו ממש עולים. אוי, טוב, נראה מה נעלה. לא? לא? כן. אנחנו יורדים לטיול, לא. תרקתי עליך. לחצתי, אמרת אותי יורדת מן הסתם. לא, לא, כאילו. קומה -1. -4 זה הכי נמוך, נכון? אוי, זה ישר לך. מה חמוד? אפשר מונה. היא לא שולחת. קומה -4. איך הגענו לפה? קומה -1. קומה -1. חרקה. נזמין אוכל יקבל היום. קומה קרקע. לי לא תאמין שזה קרה לנו. זהו, קומה, זהו, עכשיו תרדינו. קומה ראשונה.